עכשיו, כולם פונים אליך. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים לחזק את האיש הזה, אין מה לעשות, אין מישהו אחר. אין מישהו אחר, זה מה יש. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הלו? בנימין נתניהו צריך לידו אריה חזק, כן. צריך שס, צריך מפלגות חרדיות שיתפסו אותו. אז מה היום אומר הדוקטור שלנו, דוקטור למדעי רוסיה, קוראים לו, הוא היה שר הביטחון. מה זה? אני אהיה שר ביטחון, הערבים ירעדו. מה הוא עשה? מה הוא עשה הרעשן הזה? חשבתי, אתם יודעים, אגיד את האמת, אמרתי ליברמן עולה, כל יום יפה מלחמה, יקראו את הערבים. מה הוא עשה? מה הוא עשה הרוסי הזה חוץ משתות וודקה? תגידו לי אתם. מה הוא עשה? מה הוא עשה? שאתה וודקה עם אקסל? מה הוא עשה? מה הוא עשה? בוא הנה, אריק, מלך ישראל. אנשים אמרו, זהו, אריק עולה ראש ממשלה, זהו, ערבים מתים. מה שהוא עשה, אף אחד לא עשה, נכון? הוא עשה את ההתנתקות, אף אחד לא עשה את זה, אפילו שמאלנים לא. אז אתם מאמינים בבן אדם? אני מאמין באף אחד. אני מאמין בבורא עולם, אני מאמין בדברי רבותינו. הרב אמר, אני עושה עד עולם. מי שיש לו אמונה לא מבלבל את המוח. מי שמתחיל איתך עם סיפורים, תראה לך, אתה רואה בן אדם עם כיפה, עם זקן הכי ארוך. תראה, אבל הרב עובדיה, איכשהו אמר ככה, הבן אדם הזה אצלי מחוק. אני אומר לך את האמת, הבן אדם הזה אצלי מחוק, שיהיה מי שיהיה, זקן עד השמיים. איכשהו אמר מילה כזאת, אבל מחוק אצלי. לא רואה אותו בעיניים. בשבילי, הבן אדם הזה לא יודע מה זה אמונה. מה שווה כל התורה שלך? אתה אומר סברות נגד הרב? מי אתה? מה אתה? למה אתה? זאת תורת העולה, היא העולה. הלו, מחשבה! ויאמינו בשם ומשה עבדו. אתה מערער אחרי רבך? אתה מערער אחרי השכינה? אפילו פי שרבכם מת, תורתו קיימת. כך אמרו האחים ליוסף, אמרו האחים ליוסף, אף על פי שאביך מת. אף על פי שאביך מת. אלוהיו קיים. רבותיי, הרב מת, אבל תורתו קיימת, חיה ונושמת, אין בן אדם, אני לא יודע אם יש מישהו בעולם שזכה שלומדים את הספרים שלו יום יום, בלי הפסקה, וגם אשכנזים. כן. מי זה היה? לא זוכר מי זה היה, הרב אוזנר, לא זוכר מי זה, אחד הגדולים. הוא פתח, כשהוא למד את הספר, טהרת הבית של הרב עובדיה, מי שראה פעם הזה טהרת הבית, לא יודע מה זה הסיבוך של דיחות נידה, יודע כמה אותיות שם קטנות, ולפעמים על הלכה אחת יש 40-50 דף עם אותיות כאלה קטנות. כשהוא ראה את הספר הזה, הוא לא הצליח ללמוד יומיים. הוא היה בחלישות דעת. קיבל חלישות דעת, לא יכול ללמוד יומיים. הוא אומר, בוא נו, כזה דבר יש. איפה אני? לא יכל ללמוד יומיים, ככה הוא אמר במול פיו, לא יכולתי ללמוד יומיים מחלישות הדעת שקיבלתי. אתם יודעים על מה אנחנו מדברים פה? על מטאור. גדול דור שירים את כל יהדות ספרד באוויר. אנשים באים מקשיב לקושיות, אבל, מי אתה בכלל? מי אתה? והכי מצחיק זה, מילא אתה טמבל, זה גם נורא ביום, לא מצביע מך, אתה עוד אומר את זה לאחרים? אתה חוטא ומחטיא, אתה לא מפחד? אתה לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, אתה לא מפחד מהרב בעולם הבא שהוא יתפוס אותך, תגיד, אתה רציני? איך זה יכול להיות, רבותה? איך זה יכול להיות שאדם מגיע לכפירה כזו נורא בגדולי ישראל? זה לא יכול להיות. אנחנו תורה מצאת בסכנה ואתה משחק לי עכשיו עם משחקים, תראה שעס, עשו ככה, מה אתה מבלבל את המוח? מה אנשים קשקשים בשכל? הם באנו בכל הקדנציה הזאת, מקווה אחד! זה כבר שווה. הם לא בלתנו לחנות אחת להיפתח בשבת, הם נלחמו, זה כבר שווה. יש היום חרדים שמצביעים לפלגות חילוניות, תופעה שמתחילה להיות, אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? רבותיי, אנשים איבדו את הדעת שלהם? אתה נותן יד למחללי שבתות, לבועלי, למגלי עריות, לאנשים שיפתחו מועדונים? תגיד לי, אתה רציני, אתה יודע איזה אחריות אתה לוקח על עצמך, אתה יודע מה אתה הולך לשלם על זה? דורי דורות! אין צו אלא לשון זירוז, רבותיי, ואין מזרזין אלא למזורזין. אז זה הדור שלנו. ובדור הזה אומר רבי מנחם מנדל מרים מנבלה ושלום, שבדור המשיח, שם כתוב בה חבקוק ועמידן על אחת, צדיק באמונתו יחיה. שהדבר הכי קשה בזמן המשיך יהיה אמונה, אומר רבי נחמן מנדל מרימינוב, רבותיי, שזכותו יגן דנינו וכל ישראל קודש קודשים. אמר כך, דע לך בזמן המשיח לחיות באמונה זה יהיה קשה כמו לטפס על קיר שיש חלק ללא מדרגות. שמעתם את המילים? לטפס על קיר שיש חלק ללא מדרגות, כן. כל כך דברים שרואים, כל כך הזוי, כל כך פורעי תורה, אנשים. אז מה כתב? שכחתי, אני לא אברח, אל תדאג. אני חייב לחזור אל ליברמן. הוא אמר ככה, רבותיי, המצב מעורר דאגה. אני מבין מאיפה הדאגה שלו, הוא מפחד שהוא לא יעבור את אחוז החסימה, והוא לא יעבור. אני מודיע לכם, הוא לא יעבור. שנאמר, ולא יעבור. הוא אמר ככה, מצב מדאיג.
הממשלה הבאה הולכת להיות החרדית ביותר שהייתה אי פעם, כי יש הרבה מפלגות חרדיות שלפי זה, בדרך יוצא משהו כמו 25 מנדטים לדתי. אומר, וזה מעורר דאגה. תגיד לי, שיש אנשים כמוך בממשלה, וכמו לפיד וגנץ, זה לא מעורר דאגה, זה מעורר חלחלה. זה מעורר זעזוע. שאנשים כמוך גורמים למה? לתת לטיבי גושפנקה. לתת למחבלים גושפנקה ולהילחם באחים שלהם היהודים. זה מעורר חלחלה וזעזוע. כן, מזה אני מזדעזע. מדתיים אני לא מזדעזע. העם הזה פה תשע יותר מ-95%, רבותיי, זה סטטיסטי. זה אנשים מאמינים ובעלי מסורת. קומץ חתן ורעשני של 5% עושה פה בלגן, כאילו מי יודע מי הם. בגלל שהשפורפרת הזאת, ביד שלהם קוראים לזה מיקרופון. יש להם בטלוויזיה, יש להם את העיתונות, וזה הכוח שלהם. משם הם מגיעים. הלו, אל תדאגו, אני מודיע לכם. הקדוש ברוך הוא אמר, אם תגביע כנשר, קינך משם הורידך נאום השם. רבותיי, הם עולים. גם ממן עלה גבוה. אל תשכחו, וישם את כיסו מעל כל השרים. איפה הוא היום? מישהו זוכר אותו?